MassChallenge זו תוכנית שרצה כבר 7 שנים. כל שנה אנחנו מביאים כמות גדולה, שנה שעברה 375 סטארט-אפים שעוברים 4 חודשים של מאיץ. אנחנו עושים את זה בבוסטון, שווייץ, מקסיקו, לונדון וכמובן השנה גם בישראל. המטרה של MassChallenge בסופו של דבר זה לתת לסטארט-אפים, ליזמים, את כל הכלים שהם צריכים בשביל להצליח ולצאת לדרך. אנחנו לוקחים מהיזמים בשלב מאוד מוקדם, של ההתהוות של הסטארט-אפ שלהם, ועוטפים אותם עם מנטורים, עם יועצים בינלאומיים, עם חברות בינלאומיות. כשיש סטארט-אפ בשלב יחסית מתקדם, אין תחליף לתוכנית חממה שיכול להאיץ לך את הרעיון, במיוחד תוכנית כמו ב-MassChallenge, שיש להם שנים של ניסיון, יש להם סניפים בכל העולם, והם יודעים לתת לך בדיוק את המענה לצורך שלך. המטרה של MassChallenge זה לייצר השפעה מאוד מאוד משמעותית על העיר שבה אנחנו פעילים. אז ההשפעה של MassChallenge על האקוסיסטם המקומי בבוסטון הייתה משמעותית. גם ביצור של החברות והפעילות של התוכנית לתקופה מאוד ארוכה. המטרה שלנו הייתה לשכפל את המודל הזה, והבחירה בירושלים הייתה בחירה מאוד אסטרטגית בשבילנו. אנחנו ראינו פה עיר שיש בה תשתית מדהימה של מוסדות אקדמיים ומשקיעים, עיר מאוד רעבה לחדשנות וליזמות, אז השילוב הזה בין מה שאנחנו יכולים לתת ומה שהעיר מאוד מאוד צריכה ורוצה, היה שילוב מדהים.